והתובנה החדשה הזאת, שהיא קפיצת הדרך הרביעית, מאריסטו לניוטון, לאיינשטיין, מפריצת הדרך של המחשבה הלוגית-עיונית הראשונית, לפריצת הדרך של המחשבה המכנית, לפריצת הדרך של המחשבה היחסית, אנחנו עוברים לפריצת הדרך של המחשבה המרכזית. פריצת הדרך הזאת היא הגבול שאליו לא יכול היה להגיע איינשטיין, מפני שהיא מעבר לאור. והיא מצויה גם בהיבטים העצומים, גם בהיבטים העצומים של כלל היקום, וגם בהיבטים הכי קטנים של אותם חלקיקי יסוד, שכעת ניתן יהיה להסביר את האנומליות הלכאוריות שמצויות בהם. את אותו כוח שמופעל עליהם, שישנו עוד כוח שמופעל כאן. עוד כוח רביעי, ישנו הכוח הגרעיני החזק, הכוח הגרעיני החלש, הכוח האלקטרומגנטי, כן, וישנו גם כוח כבידה. לא מרחב זמן, שזה דורש גם התבוננות אחרת בזמן. מהו הזמן? כי הזמן הוא לא מהות כשלעצמה, הוא תקופה בין אירועים, הוא לא מהות כשלעצמה, כן? ישנו כוח נוסף, ישנו כוח רביעי, ישנו כוח שהוא כוח כבידה, שהיסוד שלו הוא היסוד של ההתחלה, הוא היסוד של המפץ הגדול שאנחנו מתבוננים בו עכשיו בצורה הראויה שפורצת את הדרך לעבר התורה המאוחדת, שמאחדת את כל התורות הקודמות שהן מקרים פרטיים שלא יכלו לראות את כלל המקרים כולם אל עבר האמת, שאגב לעולם לא תושג במלואה. לא חומר אפל ולא כוח אפל, ולא עיקום מרחב זמן, אלא מרכז שסביבו מסתובב כלל היקום, שבמסגרתו ישנו כוח נוסף שהשפיע על חלקיקי היסוד ומשפיע עליהם גם עכשיו. כוח נוסף שהוא תוספת הן של הכוח הצנטריפוגלי מסביב ליקום, הן של כוח התנע הראשוני, כן? והן של הכוח שממשיך למשוך את כל היקום אליו, ולכן היקום לא מתפרק למרות שהוא מאיץ, למרות שהוא מצוי בתאוצה מתמדת, והוא מצוי בתאוצה מתמדת בדיוק כפי שהלוויינים מצויים בתאוצה מתמדת, בדיוק כפי שכדור הארץ מצוי בתאוצה מתמדת, בדיוק כפי שהשמש מצויה בתאוצה מתמדת, אבל הדברים לא נופלים אל מרכזו של היקום בגלל וקטור הכוחות השונים שפועלים על כלל הכוכבים, על כלל הפלנטות, על כלל הגלקסיות, על כלל החורים השחורים שמצויים ביקום. מבחינה מדעית ניתן לקרוא לכוח הזה כוח הכבידה היסודי. אותו כוח שמצוי באותה נקודה סינגולרית שלאחר המפץ הגדול, שסביבה מסתובב מאותו רגע והלאה כלל היקום שהתפשט עד לנקודה מסוימת. כשאנחנו מתבוננים בעצמים הרחוקים ביותר, יש טענה שעצמים מסוימים, שכוכבים מסוימים, כן, מצויים במרחק של 60 מיליארד שנה, 60 מיליארד שנות אור, שמרחק של 90 מיליארד שנות אור וכדומה. אבל כל הטענות האלה מתבססות על הטענה שהיקום מתפשט בתאוצה מתמדת מצד אחד, ועל הטענה שהוא מתפשט בלי סוף. אבל אם אנחנו מתקנים את הטענה של ההתפשטות בלי סוף, שאנחנו לא רואים אותה, ושאנחנו לא רואים שום דבר מעבר ל-13.762, כן, מעבר לאותה קרינת רקע קוסמית, לא רואים שום דבר מעבר לזה. כלומר, הטענה שהיקום הוא גדול יותר, שהיקום גדול יותר מה-13.8, כן, היא טענה שהיא לא מוכחת, היא נסמכת על הטענה שהיקום מתפשט בלי סוף. וכאשר אנחנו מתקנים את הטענה הזו, הרי שאנחנו רואים שגם מבחינה פילוסופית, כל אותם תיאוריות שאין אמת מוחלטת, שהכל יחסי וכדומה, גם התיאוריות האלה לא מתיישבות עם המציאות הטבעית כשלעצמה, שבמסגרתה יש מפץ גדול, שלאחריו מציאות היש נבנית. יש מפץ גדול שהכל סובב סביב אותה נקודת בראשית, כן? הכל מאיץ עליה, אבל הכל לעולם לא נופל לתוכה, כן? אנחנו לעולם לא מגיעים לאמת כשלעצמה. האמת כשלעצמה, אנחנו לעולם לא נגיע אליה. האמת כשלעצמה היא כמובן מה שמעבר לאותה נקודה. מה שיצר את היש, מה שיצר את מציאות היש, שהוא האלוהים, כן? שהוא מעבר למציאות היש. אבל ראשית מציאות היש, אותה נקודת גבול,
היא אותה נקודה שסביבה הכל מסתובב, שממנה והלאה הכל נוצר והכל מסתובב סביבה. כן, יש אמת מוחלטת, אך לעולם לא נגיע לאמת המוחלטת, אבל יש אמת מוחלטת, ואנחנו שואפים אליה, למרות שאנחנו יודעים שלעולם לא נגיע אליה.